שבוע בעזרת השם נתחיל פרשת שמות, שעבוד ישראל במצרים, גאולת ישראל ממצרים, הסיפור היסודי לאמונה שלנו, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. זה לא רק בליל הסדר, כל השנה כולה. שמרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. יסוד האמונה שלנו זה יציאת מצרים. על זה אנחנו בונים ונשענים. הסיפור הזה מלווה אותנו. אשרי מי שהסיפור הזה מלווה אותו, ונותן לו באמת את ההסתכלות הנכונה. אבל פה אנחנו רואים בתחילת הפרשה דבר מאוד תמוע. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. ועם ישראל משתעבד מסיבה פוליטית. כן, משהו פוליטיקאי פה. פרעה אומר, הם מתרבים, העם הזה מתרבה מאוד. ואני חושש שאולי תהיה מלחמה. והם יצטרפו לשונאים שלי, ילחמו בי, ויגרשו אותי מהארץ. אז מה הוא החליט? הבה נתחכמה לו פן ירבה. והחליט למעט אותם, לעביד אותם בפרך, כל הבן הילוד, היאורה תשליחוהו, וכו' וכו'. לכאורה צריך עיון פה. מה, העולם הפקר? מה התורה כאן באה ללמד אותנו? איזה מקריות, משהו מקרי ביותר. פרעה חושש למלכות שלו, חושש לכיסא שלו, למדינה שלו, ומחליט שבשביל זה אני אשתעבד בעם הזה, אני אמעט אותם, אני... והתורה מספרת לנו, כן, כן, זה הסיפור, זה הסיפור. ככה זה התחיל, ככה זה התחיל. ריבונו של עולם, התורה מלמדת אותנו אמונה. התורה מלמדת אותנו איך באמת כל דבר יש לו שורש למעלה. אלא אם התורה אומרת, כמו שבתקופת הנביאים, שהיו הנביאים באים ומוכיחים את עם ישראל, ואומרים להם, אל תעבדו עבודה זרה, ואל תעשו ככה, ועוון כזה, ואם אתם תחטאו, אז הקדוש ברוך הוא יעניש אתכם. בסדר, טוב, זה מלמד אותי אמונה. אם התורה באמת הייתה ככה פותחת את הסיפור, שהקדוש ברוך הוא שלח לעם ישראל את משה רבנו, שהיה מזהיר אותם, אל תתערבו, אל תעבדו עבודה זרה וכו' וכו', אל תעשו עוונות כאלה. ועם ישראל לא שומע לו וחוטא ופושע. ופרעה בא ומעביד. זה סיפורים, זה סיפור אמונה. אבל התורה לא מספרת לי פה סיפורים כאלה. התורה אומרת לי סיפור משהו שהכי מקרי בעולם. אה? או. אבל באמת, הסיפור הזה לא התחיל מעכשיו. באמת הסיפור הזה התחיל עוד מברית בין הבתרים. פה כבר אנחנו נושמים לרווחה. זה לא משהו פוליטיקאי, זה לא משהו פוליטי, זה לא משהו מקרי. זה התלבש בסיפור של מקרה. התורה מספרת לנו איך זה התלבש. מה הסיפור החיצוני. אבל בעצם מה שורש הדבר? והנה מה חשיכה הגדולה נופלת עליו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח לך עגלה משולשת, תעבור בין הבתרים. ומה חשיכה תרדמה, ומה חשיכה, ואומר לו הקדוש ברוך הוא, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. אם ככה, מה התורה צריכה לספר לי את הסיפור הפוליטיקאי הזה? אם הכל מונח בשורש רוחני, נבואי, שהקדוש ברוך הוא עוד ניבא אותו לאברהם אבינו, מה התורה צריכה לספר לי את הסיפור הפוליטיקאי הזה? שפרעה חשש, ונתרבה העם, ויהיה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, והחליט ל... מה אכפת לי מה עבר לו בראש של פרעה? מה אכפת לי מה פרעה חשב, מה לא חשב? מה אכפת לי, מה הביא אותו לכל הסיפור? זה מעניין.
מעניין אותי. מה, התורה מספרת לנו סיפורים של, של מלאכים? אבל יש פה לימוד גדול. מה? כן, אבל תראה, מה צריך לספר את הסיפור ה... אבל התורה כבר לימדת אותנו לימוד גדול מאוד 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 מאוד. זה לא, היה, לא על הפרט לבד יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. התורה מלמדת אותנו כאן לימוד גדול, אתה עוד תראה בחיים הרבה מקרים. סיפורים לכאורה טבעיים, מקריים. אבל תזכור, יש שורש לזה מלמעלה. תורה כאן רוצה לומר לנו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בדרך טבע. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בדרך של סיפורים ומקריים, זה גרם לזה וזה גרם לזה, ובגלל זה זה קרה ובגלל זה זה קרה. אבל אל תשכח שבעצם יש לזה שורש מלמעלה, זה מנובה מלמעלה, יש לזה שורש רוחני מלמעלה. זה גם על כל פרט ופרט, קרה לך משהו בחיים. בזיווג שלך, פרנסה שלך, בריאות, הוא השם, בגללו, הוא גרם לי, הוא... הכל יתלבש בסיבות, הכל יהיה מלובש בסיבות מאוד טבעיות, מאוד מטעות, מאוד מבלבלות, אבל אל תתבלבל. הנה, התורה אומרת לך דוגמה, מכאן תלמד, מכאן תלמד. לכל החיים. לכל החיים. הנה, הסיפור הנה נראה פוליטיקאי לגמרי. בא פרעה ואומר ככה, זה משהו מאוד הגיוני, מאוד שכלי. הוא רואה מדינה בתוך מדינה, עם ישראל פה בתוך המדינה שלו, ומתרבים, מתרבים. מה הוא יודע איזה עם זה? יש אימון בהם? אין אימון באף אחד. אולי פתאום יהיה מלחמה, יצטרפו, מה? זה משהו מאוד הגיוני. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן גוזרים עליו. אין לך דבר למטה שאין לו גזרה מלמעלה. אין לו שורש, לא סתם שורש, גזרה מלמעלה. אין לך שום הפסד או איזה נזק שקורה לבן אדם מבלי שהקדוש ברוך הוא קודם כל גזר עליו את הכל מלמעלה והכל. ולמה באמת היינו צריכים לעבור את זה? למה באמת היה צריך את הגזרה הזו של ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם? למה היה צריך את זה? למה זה היה מחויב? מילא אם התורה מספרת חטאנו, אבינו, פשענו, בסדר. חטאנו, אבינו, פשענו, צריכים תיקון. אבל מה, למה היה צריך את זה? מי עונה על זה תשובה ניצחת? רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי עונה על השאלה הזו תשובה ניצחת מאוד. שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל. וכולם לא נתנם אלא על ידי ייסורים. אלו הן תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. הנה, יש לך תשובה יותר יפה מזו. למה היה צריך ועבדום ועינו אותם? למה היה צריך את כל הייסורים האלה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, עומדים לקבל מתנות טובות. אתם עומדים לקבל תורה, עומדים לקבל את ארץ ישראל, עומדים לקבל עולם הבא, כל יהודי נוחל עולם הבא. וכמו שעוד הקדוש ברוך הוא כבר אמר ליעקב אבינו באופן פרטי, כאשר יעקב אבינו בגיל 108 ביקש לשב בשלווה, אמר הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, עוד מבקשים לשב בשלווה בעולם הזה. מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף 22 שנה. זאת אומרת, כבר אז הקדוש ברוך הוא לימד את הלימוד הגדול הזה ליעקב אבינו. עולם הבא נקנה בייסורים. למה? שאלה למה? או למה? יפה, למה? למה? יפה, יפה שאלת. למה חייב ייסורים, נכון? אי אפשר לקבל תורה בלי ייסורים? אי אפשר לקבל עולם הבא בלי ייסורים? למה חייב ייסורים? נכון, שאלה שאלה חשובה מאוד מאוד. אבל התשובה היא, אין משהו יותר שיכול לנתק את האדם מהחומר כמו האיסורים. זאת אומרת ככה, אדם בעודו חומרני, שקוע בחומר, אוהב את החומר, אני לא מדבר, אפילו לא עבריין, אפילו לא עובר עבירות, אבל הראש שלו כסף, עולם הזה, צום, בקר, ומה שהיה אז בפרט, אי אפשר שחומרניות ורוחניות ילכו ביחד. אבל היינו, בדיוק.
הביטחון, בסדר, אבל זה לא הראש. הידיים היו בכסף, אבל לא הראש. הבעיה שהראש בכסף, זה הבעיה. אם רק הידיים סופרים את הכסף והראש בתורה, זה אין בעיה. הבעיה היא שהחומרניות היא תופסת את הבן אדם, משקיעה אותו בבוץ, וקשה לו מאוד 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 להיות רוחני עם הקדוש ברוך הוא. הרי תראו, קחו לשם המחשה, סיפור הזה שציית מצרים. חזל מגלים לנו בפרשת בשלח, וחמושים עלו בני ישראל מארץ, בוא נלך על הכי כהכי פחות שהיה. 20% יצאו, 80% לא רצו לצאת. למה לא רצו לצאת? קטני המנה היו. אבל ראיתם שעיבוד, ראיתם עבודת פרך, ראיתם גם 10 מכות כבר, שהקדוש ברוך הוא יכה את מצרים. מה אתם לא רוצים לצאת? לא, זה לא פשוט. לא פשוט להתנתק. יש לנו פה בתים, יש לנו את ארץ גושן, יש לנו פה קרמים, צון, בקר, ובסדר, נכון. יש בעיות עם קודם כל מצרים עכשיו התרסקה, ועכשיו אולי כבר הם, כבר שעבוד לא יחזור יותר, אחרי שקיבלו כאלה אדרבה ואדרבה. טוב, אבל בואו לקבל תורה. לא, זה לא מתאים לנו. מה, המדבר? ארץ ישראל? מה ארץ ישראל עכשיו? יושבים שם 7 עמים ענקיים, עמלקים. מה אנחנו שונים לכם? אתה מוציא אותנו למלחמות? אתה מוציא אותנו למדברות? לא, לא מתאים. זה מתי היה? זה מתי היה? אחרי שעיבוד מצרים ואחרי המכות. תארו לעצמכם, לפני המכות, לפני, אם לא היה שעיבוד מצרים, ולא היה שום דבר. עם ישראל יושב בארץ גושן, שמנים, מנופחים בכל טוב של ארץ מצרים. יבוא משה רבנו יגיד להם, אחי ורעי, עזבו, עזבו את הכל. עולים לארץ, הולכים למדבר לקבל תורה, ומשם המלחמות, ארץ ישראל, ויהיה בסדר. מי היה עולה? אם ככה עלו רק 20%, אחרי כל הסיפור של המכות והמכות, והניסים והנפלאות. 2 היו עולים. מי השניים שהיו עולים? משה ואהרון. אולי רק משה ואהרון היו עולים, זה הכל. מי היה עולה? אף אחד לא היה עולה. זה אסון. אסון. מה, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו למצרים שישאר במצרים? כן. לא, זה שאלות, אתה צודק. זה שאלות ש... אני לא יודע איפה הם כתובים. כן, נכון, נכון. יש, יש, אתה צודק, אתה שואל שאלה נכונה. בכל אופן, הסיפור הזה, זה שאלות שלא כדאי גם לשמוע לחקור בהם כל כך. הסיפור הזה של היציאה ממצרים, זה בעצם, הוא הסיפור שנותן לנו את ההבנה וההסתכלות באהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא למצרים. הרי נתבונן. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא הרי אוהב אותנו יותר מכל העמים, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, רוממתנו מכל הלשונות, רק אנחנו צריכים לעבור את המסלול הזה, כן? הראיה המוחשית לזה, תמיד אנחנו מזכירים את זה, נחזור על זה עוד הפעם. אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, לאברהם אבינו, סדום ועמורה, אנשים רעים וחטאים לשם מאוד, אני רוצה להשמיד אותם. אברהם אבינו מבקש חנינה, אולי יש 50 צדיקים, אולי יש 40, אולי יש 30, 20, 10, תרחם עליהם. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, ועבדום, ועינו אותם 400 שנה. טוב, תבקש הנחה, אולי 300 שנה, תוריד, 200 שנה, תעשה משהו, שום דבר, אולי יש צדיקים, אולי, שום הנחה אברהם אבינו לא מבקש. זה לגיטימי ביותר. אני מסכים. אין מה לבקש רחמים, אין מה לבקש חנינה, אין מה לבקש חמ... מה זה? למה זה? סדום ועמורה? אנשים רעים וחטאים לשם מאוד. הקדוש ברוך הוא מבקש, הקדוש ברוך הוא אומר, בניך עבדו ועינו את הראש. אבל מה התשובה? התשובה היא פשוטה מאוד. סדום ועמורה, הקדוש ברוך הוא בא להעניש אותם עונש של כיליון. עבדון! אבל אבינו אומר, ריבונו של עולם, למה לחלות? אולי יצא עוד משהו, אולי אפשר להציל משהו, אפשר מה...
אבל אצל עם ישראל, אברהם אבינו הבין, לא, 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 עבדום ועינו אותם, זה לא כליון, זה בנייה, זה לבנות אותם, זה להכשיר אותם, לעשות אותם כלים כדי לקבל את המתנות הטובות הרוחניות. פה לא מבקשים הנחות, שווה להשקיע. אל תשכחו את המשפט הזה, שווה להשקיע. כל אדם שיש לו איזה בעיה בחיים, תמיד שישימו לעיניים שלו את המשפט הזה. שווה להשקיע. מה להשקיע? באיסורים שהקדוש ברוך הוא נותן לך. שווה להשקיע. כי האיסורים זה השקעה. זה השקעה לתורה, לארץ ישראל, לעולם הבא, שנקנים באיסורים, וכל האיסורים זה בעצם השקעות. אתה משקיע שקל, אתה תקבל עליו 10,000 שקל. צריך לדעת, בכל אבן ואבן, שעם ישראל עבד במצרים, והרים על הגב שלו, ומיררו ליהודי את החיים, קיבלנו בשביל זה מתנות לאין ספור פי כמה וכמה שהשתלמו לנו. הם היו המטרות של קבלת התורה, ואחר כך עולם הבא, וקרבת אלוקים. כי מה שהאדם עובר, צריך לזכור, זה השקעה. שווה להשקיע. הרי מה? הקדוש ברוך הוא כאן העביד אותנו בפרך. העביד אותנו במצרים עבודה קשה מאוד. 60 ריבות תינוקות זרקו ליאור, כל הבן היום. מה זה? זה איזה, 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 איזה גיהינום זה. זה אהבה, זה אב רחמן. זה הקדוש ברוך הוא שבחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקידשנו. מה התשובה? הקדוש ברוך הוא אומר, מאומות העולם אין לי מה לבקש להשקיע כי אין לי מה לתת להם. למה אין לי מה לתת להם? כי הם לא מוכשרים לקבל. אז מה אני אקח מהם השקעות? הקדוש ברוך הוא לא חס ושלום מאלה שאומרים לאנשים תשקיע, תשקיע אצלי, בסוף לא נותנים כלום. וגונבים אותם חס ושלום. הקדוש ברוך הוא נאמן. הקדוש ברוך הוא מלך נאמן. איך אנחנו אומרים כל יום? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזר רבה אמונתך. כי טוב השם לעולם חסדו והדור ודור אמונתו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בו. כי אל מלך נאמן, אל מלך נאמן. הקדוש ברוך הוא נאמן, אם הוא לוקח השקעה, הוא משלם על זה. כשהקדוש ברוך הוא לוקח ממך השקעה, זה לא, הוא לא עוקץ אותך. הוא משלם לך על ההשקעה. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר, מה אני אקח השקעה מהגויים? מה, אני בא לתת להם משהו? מה לתת להם משהו? אם הם מופרעים, הקדוש ברוך הוא מעניש אותם בתור מופרעים. כמו סדום ועמורה וכו' וכו', בתור מופרעים. הקדוש ברוך הוא, זה לא אמור להיות השקעה, זה אמור לחלוט אותם. אתה מופרע, תקבל את העונש שלך. אבל אצל עם ישראל זה לא מושג של עונש. אצל עם ישראל כל האיסורים שלהם זה מושג של השקעה. ההשקעה, תשקיע, תקבל. ולכן שווה להשקיע, לא לשכוח, שווה להשקיע. יש לך בעיות בפרנסה, יש לך בעיות בבית, בעיות עם הילדים, בעיות עם הבריאות, בעיות עם משהו. תמיד תזכור, זה השקעה, זה השקעה. אם אני מקבל את זה באהבה, ואני מאמין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לתורה, זה השקעה, זה מניות. אני משקיע ואני ארוויח על זה. כמה יהיה הרווחים? תלוי בך. כמה שאת תקבל את זה יותר באהבה, כמה שאת תקבל את זה יותר באמונה, יותר באימון בקדוש ברוך הוא, שמה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובה, לא תערער אחריו, לא תערער על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא. ככה הרווחים שלך יותר גדולים. אתה קובע את הרווחים שלך. כמה שאתה משקיע יותר, וזה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא כאן רוצה מאיתנו בסיפור הגדול הזה של יציאת מצרים. הרי אנחנו נתבונן. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עמל. אדם לעמל יולד, שאדם יעמול, שאדם יתייגע. זה בעצם רצון השם יתברך מהאדם. תמיד אני אומר, כדאי לקרוא את פרק ראשון במסילת ישרים. פרק א', ביאור חובת האדם בעולמו. כדאי שאדם כל שבוע יקרא פעם אחת את הפרק הזה. אבל יקרא אותו טוב, לא בשביל לצאת ידי חובת קריאה, אלא בשביל יקרא אותו טוב, שם הוא מסביר מה הייעוד של האדם בעולם. מה התכלית של האדם בעולם. שאדם יבין, אני באתי פה לעבוד.
כשאדם באמת מכניס את זה לראש, דיברנו על זה לפני כמה שבועות, כשאדם באמת מכניס את זה לראש חזק, שאני פה בתוך 8 שעות עבודה, נתנו לזה כמה המחשות, אחד מהם, כשאתה ב8 שעות עבודה, אתה עובד, אין לך בעיה. אבל אם אחרי 8 שעות עבודה, בעל הבית יגיד לך, תמשיך לעבוד, אתה לא מסוגל לשמוע. אפילו כפית אתה לא מסוגל להרים, אתה לא מסוגל להתכופף, זהו, גמרנו. 8 שעות, מה שתגיד לי אני אעשה? מה זה 8 שעות עבודה? זה 8 שעות, זה המשכורת שלי, זה הבא. אבל אחר כך תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, תמשיך עוד קצת, אין, תעשה לי טובה, לך תחפש עבדים, לך תחפש, אני יודע מה, אני לא עבד שלך, אני עובד, אני לא עבד, לך תחפש מישהו אחר, אני לא כאן. אדם צריך לזכור, כל העולם הזה אתה בתוך 8 שעות. אין דבר כזה בעולם הזה אחרי 8 שעות. כל העולם הזה אתה בתוך 8 שעות של עבודה. כל 80 שנה שלך זה 8 שעות של עבודה. ולכן, אל תלך לבקש חופש, במתים חופשי. כשאדם רוצה לצאת לחופש, כשאדם רוצה לצאת לאיזה מין תחושה של אין מה להתמודד, מה יעקב אבינו כאן ביקש לשב בשלווה? מה הוא רצה לשב בשלווה? מה? מה הוא רוצה לטייל בעולם? כבר בגיל 108, מה הוא רצה? מה הקדוש ברוך הוא כל כך אמר לו, לא, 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 גם את זה אני לא אתן לך. מה הוא רצה? רוגע, שקט. בשביל מה? בשביל ללמוד תורה, בשביל מה? כן, למה לא? מה התשובה? איפה ההתמודדות? אתה רוצה לשבת בשלווה, פירושו, זהו, גמרנו, בלי יצר הרע, בלי להתמודד, בלי ניסיונות. לשבת בשלווה, ללמוד תורה, נכון, בטח, ודאי, כבר, יעקב אבינו, מה היה לו, חוץ מללמוד תורה, חוץ מלהידבק בקדוש ברוך הוא, אבל לשבת ככה, בתענוג, בלי שום התמודדות, ככה לא קונים עולם הבא. עולם הבא צריכים לעמול. מה שמדרבן את הבן אדם לעמול, זה ההתמודדות. הבלבולים, אם זה בגשמיות, אם זה גם ברוחניות גם כן, לא הדבר. יש לאדם בלבולים, תרדות מחשבות, בפרט שבאים בשעת התפילה, בשעת הלימוד, אוהו, כמה אדם בא לו מחשבות בשעת התפילה, זה הזמן. מי? יעקב, ללא שינה, ללא... נכון, זה היה, אבל זה לא מספיק. לא מספיק? לא, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, זה לא מספיק. הנה עובדה, אחר כך ויחי יעקב בארץ מצרים, 17 שנה, שם הוא כבר חי טוב. איפה, למה, איפה ההתמודדות, מה... מסביר רחיים הקדוש, כשהצדיק גומר לבנות את העולם הבא שלו, אז הוא יכול לחיות בשלווה גם בעולם הזה. אבל קודם כל, תגמור לבנות את העולם, אתה בונה את העולם הבא שלך. אתה הקבלן שבונה את העולם הבא שלך. בהתמודדות, בזה שאתה נלחם על האמונה, נלחם על התורה, נלחם על... אתה בונה לעצמך עוד עולם, עוד עולם. גמרת, אתה יכול לחיות בשלווה בעולם הזה. וזה... זה ה-17 שנה של יעקב, אבל עד אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא השלמת, יש לך שי עולמות שמחכים לך, או-הו, מה מחכה לך, צריך עוד ועוד. אנחנו צריכים להבין, האדם, כמה שיכניס את זה בראש, זה לא מספיק. את זה צריך להכניס בראש מהקטן שבקטנים ועד הגדול שבגדולים. גם הענק שבענקים שבעם ישראל. צריך תמיד להכניס את זה לראש, תראו. בסוף הפרשה אנחנו קוראים שאפילו משה רבנו כבר התפרץ. למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? מאז באתי לדבר בשמך הרע על העם הזה. והצל לא הצלת את עמך. איזה מילים קשות. הוא בא במדרש, ביקשו מלאכי השרת לפגוע במשה רבנו. איך אתה מדבר? רבונו של עולם. זה אתה שולח אותו להנהיג את עם ישראל, ככה הוא מדבר? כך יהיה אפשר להנהיג את עם ישראל. מיד עמד הקדוש ברוך הוא לשוחח עליו, כי הקדוש ברוך הוא ראה שהוא אומר את זה לטובתן של ישראל. הוא לא אומר את זה בשביל עצמו. אם משה רבנו היה מערער, ריבונו של עולם, למה אתה עושה לי את זה? או-הו, הקדוש ברוך הוא נפרע ממנו על המקום. אבל משה רבנו לא אמר, למה אתה עושה לי את זה? למה אתה עושה לבניך? זה מאהבתם של ישראל, מהחרדה שלו למען עם ישראל, שלא יאבדו את האמונה שלהם. שלא יאבדו את הקשר שלהם עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ראה שכל כוונתו לשם שמיים לגמרי,
לכן הקדוש ברוך הוא לא נתן למלאכי השרת לפגוע בו. מלאכי השרת לא יודעים את התואר הלב של הבן אדם. הם יודעים, שומעים מה הוא בן אדם אומר, מה הוא אומר? למה הרעות? ביקשו לפגוע. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני בוחן ליבות וכליות, אומר הקדוש ברוך הוא. אני יודע בדיוק בדיוק מה המחשבה של משה רבנו. וכיוון שהמחשבה של משה רבנו טהורה, אל תיגעו בו. מה הוא אומר? תדע לך שהמנהיגים שהנהיגו את עם ישראל הם סוגי נשמות מיוחדות. יש לקדוש ברוך הוא אוצר של נשמות. יש לו נשמות מעולם האצילות. יש לו נשמות מעולם הבריאה. יש לו נשמות מעולמות יותר תחתונים. יש לקדוש ברוך הוא נשמות מיוחדות שהם ראויים אך ורק הם להנהיג את עם ישראל ולגאול אותם. משה רבנו כשאמר לה הקדוש ברוך הוא תשלח את אהרון, מובא במדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. אתה בדיוק הנשמה שמתאימה להילחם בפרעו. הארי הקדוש כותב שפרעו היה דעת דקליפה, דעת דסתרחה, משה רבנו הבחינת דעת דקדושה. רק אתה בדרגה שלך יכול להילחם עם הסתרחה הזו, עם קליפת מצרים, קליפת פרעו, ולבטל אותה. אז זה החשבון של הקדוש ברוך הוא, שיש לו נשמות מיוחדות בעולם שהם יכולים להילחם בשביל העם שלו, בשביל... לכן כמה אנחנו צריכים להבין שההתמודדות היא חיונית, עד כדי שמשה רבנו בא בסוף הפרשה אנחנו רואים דבר נורא. הקדוש ברוך הוא כבר גואל את עם ישראל ובא משה רבנו ומבשר להם והולך בשליחות לפרעו, בסוף נהיה הפוך על הפוך, תכבד העבודה עלה. עד כדי כך הקדוש ברוך הוא דורש מיצוי אמונה מהבן אדם. ופה אנחנו נעיר את העיניים בעוד פרט מאוד מאוד חשוב. כתוב, והיה קום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע. ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויצעקו אל השם. למה לא התפללו לפני כן? לכאורה מה זה מראה? והיה קום מלך חדש, ונתחדשו גזרות. זה לפני, והיה קום מלך חדש, זה כתוב אחר כך. לפני מלך חדש על מצרים, כתוב עוד פעם. והיה קום מלך חדש, ואז ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו. זה נראה שזה היה בסוף. ותעש שבעתם אל האלוקים, ואז השם אמר למשה רבנו, שמעתי את נעקת בני ישראל. זה היה ממש תהליך לקראת הגאולה שלהם. למה לא התפללו לפני כן? למה לא מצינו שעם ישראל זמה? לפני כן הם ליקקו דבש? למה לפני כן לא צעקו? סוף סוף עובדים, עם ישראל זה עם של תפילה. עם ישראל, אומנות אבותם בידם. אנחנו, יש לנו את האומנות של אבותינו בידינו, אומנות של התפילה. למה לא התפללו? אבל התשובה היא, אדם, כשהוא מבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, ומבין את מטרת האיסורים שלו, מטרת הסבל שלו, שהקדוש ברוך הוא כאן דורש ממנו תשובה יותר, דורש ממנו להתעלות יותר, אז האדם באמת מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסיר ממני את האיסורים, הבנתי את הרמז, הבנתי מה אתה רוצה ממני, אני כל כולי מוכן לעבוד אותך. וראינו הרבה פעמים שאנשים הבטיחו דברים מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו מיד הוריד בעליהם את האיסורים. נתנו הבטחה, קיבלו קבלות, וראו אישורות. אבל, מה יהיה, מה? מה, זה הרבה מקרים היו, ודאי, שאנשים קיבלו קבלות מסוימות, בפרט אתה רואה את זה בזמן יהושע והשופטים. או, כמה אתה רואה את זה שם. עם ישראל עבדו עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא הזהיר אותם, והביא עליהם את הפלישתים. אחר כך קיבלו עליהם, הביא להם את שמשון, את גדעון, את יפתח, וכל פעם זה היה חוזר ככה. שם אתה רואה את זה אחד על אחד, שעם ישראל קיבלו עליהם לעזוב את העבודה זרה, ולעזוב את העשתרות וכך וכך, ומיד הושיע אותם. כשחזרו לזה, עוד הפעם מסר אותם ביד פלישתים. אבל מתי זה? זה כשאדם באמת מוכן לעזוב את דרכו. אבל מה, כשאדם לא החלטי? כשאדם לא החלטי לעזוב את דרכו. אדם אומר, נכון, אני יודע שהדרך שלי, אבל אין לי כוח בהחלטה, אני לא החלטי. אני קשה לי להגיד, להבטיח לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, תסתה לי פרנסה טובה, תסיר, ואני מהיום, אני כבר בן אדם אחר. לא מסוגע, עדיין אני אוהב את העולם הזה,
עדיין אני אוהב את החומר, אני קשה לי, קשה להתנתק. אדם כזה הוא גם לא יתפלל. כי אדם כזה יגיד, רגע, מה, מה, אני אעשה צחוק בקדוש ברוך הוא? אני אגיד, ריבונו של עולם, תן לי רפואה שלמה, תן לי כסף. אני יודע טוב מאוד מה אני אעשה עם הכסף הזה. אני טוב מאוד יודע מה אני אעשה אם אני אהיה בריא. או, איזה שטויות אני אעשה. אם עד עכשיו עשיתי שטויות, עכשיו אני אעשה שטויות שבשטויות. אז מה, מה אני אתפלל? למה אתפלל? מה יהיה? סוחבים את החיים. יאללה, זה מה שיש. מה אני אתפלל? מה אני אעשה צחוק? עם ישראל, כשהם לא היו החלטיים לצאת ממצרים, לכן לא התפללו. שאלנו למה עם ישראל לא התפלל לפני כן. לא היה קל לעם ישראל לצאת ממצרים. כשקם מלך חדש, והכביד את העבודה יותר, כמו שמביא שם הרמב"ן, האבן עזרא, ועוד, אז כשהוא בא והכביד את העבודה ביתר שאת ויתר עוז, אז כמה שנה, די, ריבונו של עולם, מה שתגיד לנו, עושים. איפה שתגיד, אז הם החליטו שהם יתפללים, כי הייתה להם החלטה. אחרי עם ישראל, מה הבינו? למה כל הסבל הזה? הקדוש ברוך הוא רוצה שנצא מפה. לא מוכנים לצאת. לא, אז מה נתפלל? על מה נתפלל? מה? מה יגיד הקדוש ברוך הוא? שפרעה יהיה בסדר, בשביל מה? בשביל שתשארו פה? אתם יודעים הרי מה אני רוצה. אתם יודעים שאני רוצה שתצאו מפה. אז עם ישראל לא התפלל, כי לא היה לו את ההחלטה לצאת ממצרים. לא היה לו את הנחרצות הזו לצאת ממצרים. אז לכן לא התפללו. על מה התפללו? הם יודעים את המטרה של האיסורים שהקדוש ברוך הוא מייסר אותם. אבל כשקם מלך חדש, אז הכבידו גזרותיו, ואז הגזרות היו פקעת, כבר עם ישראל אמר, ריבונו של עולם, זהו. די, מרימים ידיים, כבר אתה לחצת יותר מדי. אנחנו עכשיו, איפה שתגיד לנו, הולכים. זהו, ארץ ישראל, הולכים. מה שתגיד, הולכים. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. ולכן אז זעקו אל השם, כי היה להם החלטה ללכת אחרי השם. זה כמו אדם, יש לו כאב בשן. טוב, הולך לרופא, אומר, אדוני הרופא, סדר לי את השן וזה, אבל אל תיקר בשורשים, אני לא רוצה שורש, טיפול שורש, זה גם הרבה כסף, גם כואב. סדר את השן, טוב, אמר לו הרופא, בוא נעשה צילום, נראה מה קורה. טוב, הרופא אומר לו, תשמע, חביבי, השורשים שלך זה כל הבעיה. לא, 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 אמרתי לך, שורשים אל תיגע, אני אסבול, אל תיגע בשורשים. טוב, אחד כזה לא ילך לשום רופא. הוא יודע, מה הרופא יגיד לו? טפל בשורש, הוא יודע. אז הוא לא הולך לרופא, הוא לא הולך, כי הוא יודע שורש... עם ישראל לא הלכו לקדוש ברוך הוא, כי ידוע, הקדוש ברוך הוא רוצה טיפול שורש פה. שתצאו מפה. לא מוכנים, לא היינו מוכנים, אין טיפול שורש, אין מה לבקש טיפול ואין מה לבקש שום דבר, לכן לא ביקשו. הקדוש ברוך הוא לוחץ את הבן אדם, אם האדם חכם, אז לא צריך שילחצו אותו יותר מדי. הוא כבר מבין מה הקדוש ברוך הוא כאן רומז לו, והוא גם יודע שאם אני לא אשמע, הקדוש ברוך הוא ילחץ יותר. וזה דרכו של הקדוש ברוך הוא, לוחץ מעט, אחר כך לוחץ יותר חזק, יותר חזק. אם הקדוש ברוך הוא אוהב את הבן אדם, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, הוא אוהב עמו ישראל, אז הקדוש ברוך הוא לוחץ. למה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע שהתכלית של האדם זה לעמול, להתייגע, להתעלות. ולא תמיד מדובר באיזה אדם בעל עבירות, באדם ש... מדובר אפילו שאדם שומר שבת, שומר מצוות, עושה... אבל הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא מספיק. מה, אתה הולך כמו ילד קטן, איזה צעדי צו אתה הולך? תקום, תזוז, אתה לא זז בכלל. אז לפעמים הדחיפות, כשהקדוש ברוך הוא דוחף את הבן אדם, זה בשביל שהאדם לעמל יולד, האדם נולד לעמול, האדם נולד להתייגע. ולמה קשה לאדם להבין את זה? גם על האמונה. כמו בחוכמה, הרבה פעמים בן אדם יש לו תלונות על הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, למה קשה לי כל כך עבודת השם? למה קשה לי האמונה? למה קשה? די, תעזור לי. מה, אני, סוף סוף אני בן שלך, עצר הרע משגע אותי ונותן לי כל הזמן ניסיונות, ונותן לי כל הזמן ככה וככה וככה. די, תעזור לי כבר, כמה, תעזור לי. מה הטעות של הבן אדם הזה? הן יראת השם היא חוכמה. ראשית חוכמה, יראת השם. יראת השם זה חוכמה. פעם שמעתם שבן אדם יבוא, ילך על איזה קבר של צדיק, ילך על מירון, אמר, אני עכשיו הולך שופך את ליבי לשם. מה? ריבונו שלום, אני רוצה מחר לקום עם מסכת בבא קמא בראש.
והולך על קבר רבי שמעון בר יוחאי, בוכה, מתחנן, יבונו של עולם, אני רוצה מחר לקום מסכת בבא קמא בראש, שכל המסכת הזו 120 דף, או מסכת בבא בתרא, כמעט 180 דף, כל המסכת בראש שלי. פעם ראיתם אחד כזה? ראיתם פעם אחד כזה? היה שם תחיית המתים, אז מה זה לדעת את כל המתים? מה? היה שם תחיית המתים, אז מה הבעיה? לא הבנתי. היה שם תחיית המתים, כבוד הרב. איפה? במירון. פעם ראית אחד כזה? שהולך למירון ומבקש מרבי שמעון בר יוחאי שיקום וכל המסכת בבא בתרא בראש שלו? פעם ראיתם אחד כזה? למה? למה אף אדם לא עשה דבר כזה? או, יפה. כל אדם מבין, לא, ככה לא קונים תורה. לא קונים תורה. למה כשמדובר באמונה, אתה בא ריבונו שלום, תן לי אמונה. מה, אני מבקש כסף? מבקש זהב? תן לי כוח להתגבר על היצר. תן לי אמונה חזקה. תן לי ביטחון. והוא אדם פתאום תובע. מה, אתה חושב שאמונה וביטחון זה פחות ממסכת בבא קמא? למה על מסכת בבא קמא או בבא בתרא אתה מבין שזה אין דבר כזה לקום ובקש, תן לי. זה דבר שצריך לעמול עליו, דבר שצריך להתייגע עליו, דבר שאתה צריך לשבת שעות על שעות וללמוד תורה ולחזור ולשנן. בסוף השם פותח את הראש, כן, ודאי, אין ספק. כן. כמו שהיה איזה גדול אחד, אני לא רוצה להזכיר את שמו, כולכם מכירים אותו, שהיום הוא חי, ברוך השם, הוא גאון גדול, חיבר המון המון ספרים, הוא היום בסביבות בגיל 70 פלוס, כן, יהודי צדיק גדול, כולם מכירים אותו. הוא סיפר שבאמת הוא עמל בתורה, יום אחד הוא קם בבוקר, השתבש שמו הזיכרון שלו, קיבל מתנת זיכרון מהשם. מתנת זיכרון מהשם. מה שלומד זוכר, וככה וככה. ככה קיבל מתנת זיכרון מהשם. טוב, זה ודאי. זה כן, אחרי שהאדם עומל, אחרי שבן אדם מתייגע, אחרי שבן אדם עושה את כל חוזר ומשנן, ובסוף מקבלים מתנות, זה כן. מי זה? הוא לא רוצה שיגידו את שמו. בכל אופן, המודעות הזו היא מפריעה לנו. האי מודעות הזו מפריעה לנו. כשאדם לא מבין את זה, אז הוא לא מבין שגם על אמונה, על תיקון המידות, זה צריך ללמוד מוסר. הנה הרב בעדני זכר צדיק לברכה, נפטר שלשום, כמו שלשום, העיד עליו הרבי שלום כהן, שהם היו בקטמון שם, כל יום היה לומד למעלה משעה חובת הלבבות בלילה. כל לפני שהוא הולך לישון, למעלה משעה, אתם יודעים מה זה? למעלה משעה חובת הלבבות. תקופה ארוכה. מה אדם חושב? לא, מוסר, אני צריך שזה שהשם ייתן לי, זה... למה לא מבינים שעל דבר כזה צריך לעמול מוסר, אמונה, לשנן, שאדם יקרא מאמרים של אמונה, פסוקי ביטחון, יקרא תנ״ך, יקרא זה, ויתפלל הרבה, ויבקע הרבה לקדוש ברוך הוא, שיתר בליבו אמונתו, שיתר בליבו... זה אדם, לא, זה אני צריך לקבל ככה. זה אדם, חושב שזה דבר שנקנה, עד רבה, ראינו אנשים, הפוך. שלגמור את השעס, גמרו. ללמוד מפרשים, למדו. אבל עדיין, בתיקון האמונה ותיקון המידות, לא השלימו. עדיין לא השלימו. עדיין אתה רואה פה כעס, שם כעס, מאשים טעו, והוא השם, והוא השם. מה, זה יותר קל מלימוד תורה? מה זה יותר קל מלימוד תורה? זה לא פחות קל מלימוד תורה. לכן, כשאנחנו נבין שעל אמונה צריך לעמול, על תיקון המידות צריך לעמול, אז האדם יבין שבאמת זה לא נכון, ודאי צריך להתפלל לשם, שיעזור לי, כמו שאדם מתפלל על תורה. אבל בדיוק כמו שאתה מבין שאי אפשר שאני אקום בבוקר עם תורה בראש, אין דבר כזה שתקום בבוקר עם אמונה בראש, אמונה מוחשית הכוונה, אמונה ככה בהכרה ברורה, שמח בחלקך, עם ביטחון בשם, עם הדרגות של האמונה. להפך, ראשית חוכמה יראת השם, יראת השם זה חוכמה, זה ראשית החוכמה. התלמוד זה חוכמה. אבל ראשית החוכמה זה יראת השם. אז כמו שהתלמוד שהוא חוכמה, אתה מבין, אי אפשר לקום ולהתפלל ש... אז יראת השם שהיא ראשית חוכמה, בוודאי בוודאי שאתה לא יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא שאני אקום בבוקר ואני... האדם הרבה פעמים יבקש מהשם, למה ככה ולמה הניסיונות האלה, ולמה אתה מנסה אותי, ולמה אתה מביא, לא מפיל עליי את זה ואת זה ואת זה. מה, למה נולדת? מה אתה רוצה? שיהיה צרה, אני אגיד לך שלום, בלי להתראות,
ילך, יעזוב אותך, ואתה תהיה משוחרר. למה נולדת? אתה נולדת בשביל להתמודד, נולדת בשביל לעמול. ועד רבה, זה הנחת רוח של הקדוש ברוך הוא. הנחת רוח של הקדוש ברוך הוא זה שאדם עמל, שיש לו מחשבות תורדניות, יש לו מחשבות ספקות באמונה, יש לו מחשבות של שטות, מחשבות של הבל, מחשבות של טומאה, והאדם נלחם עם זה, מנסה לגרש את זה. ומתפלל לשם, צועק לשם, מנסה כמה שיותר להשקיע את הראש שלו בתפילה ולהתרכז בתורה. זה פעם אחת בצער, מאה שלו בצער. ועד רבה, ככה יצר הרע בורח ממך. כשאתה רואה את היצר הרע כתורדן, מה אתה מפריע לי ואתה רואה אותו כאויב, זה מבלבל אותך בתפילה. אבל אם אתה מתפלל בסגנון כזה, אתה עומד להתפלל, יצר הבן בבו, אתה אומר לו, באת? ברוך הבא שבאת, ברוך הבא. יש לי חומר, חומר עבודה, יש חומר גלם. יש עכשיו עם הגולם הזה להתגלם איתו. עכשיו בוא נעשה, נשתדל, איך אני מעיף אותו, ואיך אני זה. אז אתה תרגיש משוחרר. הבעיה של בן אדם זה לחץ. רוב הקושי בעבודת השם זה הלחץ, לחץ. פתאום מחשבות, מה קרה לי עכשיו? פתאום בבית תפילה עכשיו. פתאום מחשבות, עכשיו מה? לחץ אדם, אז הלחץ הזה מגביר לך עוד יותר את המחשבות, מגביר לך עוד יותר את הבלבולים, ועוד יותר אתה בלחץ ואתה בולבל לגמרי. תהיה רגוע, תהיה רגוע. באתם? ברוך הבא שבאתם. אהלנו סהלן. אנחנו בתפקיד, זה התפקיד שלי. טוב שבאתם, ברוכים הבאים שבאתם. עכשיו אני אתחיל להילחם. עכשיו תתחיל להסיח דעת ברוגע, כמה שיותר מלחמה, אבל מלחמה שקטה, מלחמה רגועה, מלחמה של מאמץ נפשי, אבל לא בלחץ, לא בלחץ. הלחץ הוא פשוט מבלבל את הבן אדם, וזה התפקיד של היצר הרע פשוט, להבהיל את הבן אדם, להפחיד אותו. היה רב ניסים קרליץ, זכר צדיק לברכה, שהיה מאוד מאוד מיודד עם החזון איש. שאלו אותו, מה אתה יכול לספר על החזון איש שראית אצלו? הוא אומר, מה שראיתי אצלו, מה שאני יכול לספר, זה יישוב הדעת. היה שומע דברים מחרידים, דברים שמקוממים, דברים. מרגיע את עצמו. זה עבודה עצמי. אדם עושה את זה, אדם יכול לעבוד על עצמו. זה לא קשה. אדם מחליט. אין בעלה. בעלה ממני והלאה. קור רוח, שומע, כן, מה קורה? בוא נראה איך פותרים את הבעיה. מה עכשיו? אותו דבר החתן של החפץ חיים. שאלו אותו גם כן על אותו דבר. ממש אותו סגנון. מה הוא מספר על חמיב? החפץ חיים היה לו את אותו, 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 אותו מידה. כל דבר, רגע, רגע, מה השם עכשיו רוצה? מה עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה? מה אני נבהל, נכנס לפניקה? מה עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? כן. הרבה פעמים אדם מאחר לאיזה פגישה, פתאום בזמן הוא הולך, נאבד משהו, אדם בלחץ. רגע, רגע, מה עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? מה אני צריך עכשיו לעשות? כשאדם באמת ככה ניגש לחיים, כמובן מתוך אמונה, זה הרגל, זה עניין של הרגל. יש אנשים שיש להם את זה בטבע, אז אפשר לראות את זה, איך שהם אנשים מאוד מאוד רגועים. כל דבר שקורה, רגע, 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 בוא נראה מה עושים, בוא נראה, יש אנשים שיש להם את זה בטבע. אבל גם אדם שהוא בטבעו לא כזה, הוא יכול לעבוד על זה. בדוק הוא מנוסה, שאם אדם באמת עובד, וככה יותר קל גם מתגבר על היצר הרע, יותר קל גם כי לא להיכנס בלחץ ובפניקה לכל ההתמודדות עם היצרים, ואז האדם בעצם יכול עם הרבה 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 סייעתא דשמיא בסופו של דבר להצליח. השם יזכנו, אמן ואמן. חזק וברוך.